ערב טוב נשים יקרות, בואו נברך בעזרת השם שיהיה לנו זכות בסייעתא דשמיא לקדם פני משיח צדקנו ברחמים רואים במהרה בימינו אמן. אליהו הנביא, אליהו תשבילהו גלעדים במהרה יבוא אלינו משיח בן דוד אליהו וזכור לטוב, שנזכה לראות בבניין בית המקדש השישי במהרה בימינו אמן. כי עין בעין הראו בשבועת בני ציון, אתה תקום תרחם ציון, כי עת לחננה כי בא מועד, השיבנו אדוני אליך ונשוב חדש ימינו כקדם. שכולנו נזכה בעזרת השם לעלות לארץ ישראל כנפי נשרים ויהיה לנו חלק ונחלה בארץ ישראל. בשם השם נעשה ונצליח, אין עוד מלבדו. השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. וכל מה שאנחנו עושים בסייעתא דשמיא זה לזכות כל עם ישראל, לזכות כל ישראל בעזרת השם, ובסייעתא דשמיא לרפואה שלמה של כל עם ישראל ולהם. ובעזרת השם לזכות האדמו"ר מזוויל שנפטר היום בירושלים, עליו השלום זכותו תגן עלינו, ולרפואת הנפש והגוף של כל עם ישראל בעזרת השם, ושנזכה בעזרת השם כל מי שבריא ובעזרת השם ברפואת, שהשם ימשיך את הבריאות שלו נפשית וגופנית בעזרת השם. בנות יקרות, השבת הזאת שבת שופטים, ואנחנו בחודש אלול, ואנחנו, השם יזכה אותנו לקשור את שופטים עם חודש אלול. אז אנחנו מתחילים בעזרת השם, וכתוב בפרשת שופטים, סליחה רק שנייה נפתח פרשת שופטים, וכתוב בפרשת שופטים, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, אשר השם אלוקיך נותן לך לך לשבטיך, ושפטו את העם משפט צדק. אז שופטים ושוטרים תיתן לך, מה זאת אומרת תיתן לך? לך לפני שאתה הולך ושופט אחרים, במידה שאתה מודד לעצמך, תמדוד לאחרים. הקדוש ברוך הוא נוהג במידה שאדם מודד לאחרים, הוא מודד לו. זאת אומרת שאדם שופט את עצמו. תראו לכם כמה שאנחנו צריכים להיזהר. כי במידה שאנחנו מודדים לאחרים, אנחנו בעצם מודדים לנו. מידה כנגד מידה. ולכן כתוב ששופטים ושוטרים תיתן לך. זאת אומרת, קודם כל תקשוט את עצמך, ואחר כך לך ותחנך אחרים. וכמובן שנאה דורש נאה מקיים, איך אנחנו מחנכים על ידי דוגמה, קודם כל אנחנו צריכים לשמש דוגמה, על ידי דוגמה אנחנו מחנכים, אנחנו הדוגמה בסייעתא דשמיא, וכמו שיש מצווה לומר דבר שנשמע, יש גם מצווה לומר, לא לומר דבר שלא נשמע. לכן בנות יקרות, אם אנחנו רואים שאנחנו יכולים בצורה יפה בסייעתא דשמיא לדבר עם בן אדם, אם זה הילדים שלנו, הבעלים שלנו, הבעלים עם הנשים שלהם והילדים שלהם, או כל מי שנמצא סביבנו, המשפחה הקרובה או ידידים, חברים בסייעתא דשמיא, אז מצווה לומר דבר שנשמע, על מנת שכולנו נזכה, הוכח תוכיח את עמיתך. אבל אם חס ולא תישא עליו חטא, אבל אם חס ושלום אנחנו רואים שהדבר לא יישמע, וכתוב אומר שלמה המלך, אל תוכיח כסיל כסנקה, זאת אומרת, אם אנחנו רואים שאדם לא ירצה לשמוע ויכעס, ועוד מזה יגיע אחר כך לשון הרע ורכילות והוצאת דיבה, אז עדיף לו לומר אף מילה, ואם אפשר, אז לפנות למישהו שכן יכול לעזור לאותו אדם לראות את הדרך הנכונה ולעשות תשובה, אבל אם אי אפשר, להתפלל לקדוש ברוך הוא, לשים צדקה, להזכיר את שם האיש או האישה בעזרת השם, או שם הילדים או הבעל, ולבקש מהקדוש ברוך הוא שיעשו תשובה ושנזכה כולנו לעשות תשובה איתם בעזרת השם. שנזכה לזה. לכן תיתן לך, קודם לך, ואחר כך לאחרים. אז נאה דורש, נאה מקיים. וכתוב, אומר שלמה המלך, כמים הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם, כמו שאנחנו רואים את ההשתקפות של הפנים שלנו בתוך המים, כך הלב האדם לאדם. אז אדם מרגיש אם יש אדם שנוהג עמו אחד בלב ואחד בפה. השם לא אוהב את זה, השם בוחן ליבות וכליות הקדוש ברוך הוא. אנחנו רואים לעין, אבל השם רואה ללבב, ובסופו של דבר הדין הוא דין אמת. אנחנו בחודש אלול, והמלך נמצא בשדה, והוא נמצא ב-13 המידות של הקדוש ברוך הוא, 13 המידות שניתנו למשה רבנו, ו-13 המידות שניתנו למיכה הנביא, כולם נמצאים עכשיו, ואנחנו יכולים לעורר אותם, אמר, יש שעג מי לא יראה, עכשיו השם שואג, והאור של הקדוש ברוך הוא יכול להיכנס לתוך הקליפות שיצרנו על ידי זה שלא שמענו לקדוש ברוך הוא. כל פעם שאנחנו שומעים לקדוש ברוך הוא, אנחנו יוצרים קליפה מסביבנו, ואז האור האינסוף של הקדוש ברוך הוא, שהוא רק טוב, לא יכול לחדור פנימה ללב האדם. אבל בחודש אלול
הקדוש ברוך הוא בשאגה שלו שובר את הקליפות, והלב והאור יכול להיכנס, רק צריך שאנחנו נרצה לעשות את התשובה, שהרצון שלנו יהיה כרצונו של הקדוש ברוך הוא בעזרת השם. ולכן יש גם פה במשפט הראשון, בפסוק הראשון של שופטים, של פרשת שופטים, יש פה בעצם התייחסות לחודש שלול. לכן כתוב, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, אשר השם אלוקיך נותן לך לשבטיך, ושפטו את העם משפט צדק. אז לך מתחיל בלמד, לשבטיך מתחיל בלמד, ושפטו מתחיל בוו, ואת באלף ראשי תיבות אלול. לכן בנות יקרות, אומר על זה בספר יצירה אברהם אבינו, שיש, מה זה שופטים ושוטרים תיתן לך? יש שבעה שערים בכל שעריך, שבעה שערים בפנים, שבעה שערים על ידי שבעה איברים שנמצאים בפנים, שעל ידי מגיעים לידי חטא, או לידי מצווה או לידי חטא. ואלה האיברים, שתי עיניים, שתי אוזניים, זה כבר ארבעה, שני נחיריים זה שש, ועוד הפה זה שבע. אז איך אנחנו, השתי עיניים, יכולים לראות דברים טובים, ללמוד תורה בסייעתא דשמיא, להתפלל לקדוש ברוך הוא, אז אנחנו משתמשים בעיניים לדברים טובים. שתי האוזניים בסייעתא דשמיא, לשמוע דברים טובים, את הזכויות של עם ישראל בעזרת השם. והאף לריח בסמים בעזרת השם. מה זאת אומרת בסמים? התורה זה עץ החיים. והריח שלה זה בוסם, ריח בני כריח השדה, אומר יצחק אבינו. כתוב, אומר יצחק אבינו, כשנכנס יעקב אבינו לקבל את הברכות מיצחק, אז אומר יצחק מרגיש את הריח של גן עדן, ריח בני כריח השדה אשר ברכו השם. למה? כי מי שלומד תורה בעולם הזה, עוד לפני שהוא מגיע בכלל לגן עדן, בעולם הזה מסביבו יש ריח של גן עדן. מסביבו יש ריח של גן עדן, באדם שזוכה. לכן כשיגיע המשיח, על ידי הריח ידע להבחין בנשמה שעובדת השם ונשמה שלא עובדת את השם. אני מדברת על מי שעובד את השם, כי מי שלא עובד את השם לא עובד את השם, אבל מי שעובד את השם, על ידי הריח של הנשמה הוא ידע אם העבודה שלו היא כנה, הוא עובד לשם, עבד את השם לשם שמיים, או עבד את השם לשם עצמו, בשביל השם שלו, להיקרא אדמור, שיכבדו אותו, שישתחוו לפניו, לא בשביל הקדוש ברוך הוא, אלא בשביל עצמו. ולכן, והחוט הוא מאוד דק בין שניהם, החוט הוא מאוד מאוד דק. ובסייעתא דשמיא, בנות יקרות, אני רוצה לומר לכן, בנות יקרות, אז אנחנו רואים שבעזרת השם הריח יכול לשמש לדברים טובים, והפה כמובן להפיק מרגליות, ללמד זכות על עם ישראל, אדם ללמד זכות גם על עצמו, ללמד זכות על הילדים שלו, אנחנו על הבעלים שלנו, הבעלים על הנשים ועל הילדים, בעזרת השם על כל עם ישראל. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, שתמיד נלמד זכות על עם ישראל. ועל ידי לימוד זכות אנחנו סותמים את הפיות של המקטרגים. אבל באותם איברים גם אפשר לעשות דברים לא טובים. העיניים יכולים לראות מראות אסורים. האוזניים יכולים לשמוע לשון הרע, רכילות והוצאת דיבה. לשים את האוזן הפרקסת. לא עלינו, לא עלינו, ותדעו לכם שלושה מתים על לשון הרע. כתוב בגמרא מסכת ערכין. שלושה מתים על לשון הרע. זה שדיבר, זה ששמע, וזה שישמיעו עליו. זה שאמרו עליו, יש כבר דעה קדומה עליו עכשיו בעולם הזה. אבל יש לו זכויות בעולם הבא. זה, ברגע שאדם מוציא לשון הרע, הוא נותן פה ליצר הרע. לשטן נוצר פה, כי לפני זה אין לו פה. אז הראשון שמדבר לשון הרע על עם ישראל, נוצר, לא עלינו, נותן פה ליצר הרע. ועכשיו, זה שדיבר וזה ששמע, אומרים בשמיים, אם זה שמדבר לשון הרע על בן אדם אחר ושופט אותו ודן אותו, לקח את המקום של הקדוש ברוך הוא, בואו נפתח את הספר שלו. מיד פותחים שלושה ספרים, ספר של זה שמדבר לשון הרע, הוצאת דיבה ורכילות. אוי ואבוי לנו, לשון הרע זה עוד על אמת, אבל הוצאת דיבה ורכילות, לא עלינו, זה כבר, הוצאת דיבה זה כבר שקר.
ועל בנות, ומי ששמע אותו, מי שנתה אוזן הפרקסת לשמוע אותו, פותחים גם את הספר שלו. וזה שדיברו עליו פותחים את הספר שלו, ומיד עושים חילופים, מחליפים, עושים מסחר. בשנייה, כל הפרק שירה, תהילים, כל מה שהתפללנו שחרית, כל מה שאמרנו, עשינו נטילת ידיים, הכל בשנייה אחת, לוקחים מזה שדיבר, וזה ששמע, ומעבירים את זה לזה שדיברו עליו. ואת החטאים של זה שדיברו עליו, מעבירים לזה ששמע ולזה שדיבר. מי מקבל הכי הרבה את העונש? זה ששמע. כי זה ששמע, הוכח, תוכיח את חמיתך ולא תישא עליו חטא, יכל לסתום לו את הפה ולהגיד לו, תשמעו, אני עובדת מאוד קשה על הזכויות שלי, על לעבוד את השם, אני לא רוצה להעביר את זה בשנייה הלאה. ולכן, בסייעתא דשמיא, האוזן ששומעת והפה שמדבר, שלא נדע. ומה זה הריח? מה זה האף? הנחיריים. הנחיריים זה חרון אף. כעס יוצא דרך האוויר מהאף, ואז זה יוצא דרך הפה. כעס יוצא אוויר מהנחיריים. ולכן, בנות יקרות, לכולם, לכל אלה יש שערים. לעיניים יש את הפעפיים, על מנת שלא נראה מראות אסורות. לאוזניים כתוב מדוע אוזן קשה ועלייה רכה, בכדי שנוכל לסגור את האוזן, על מנת שלא נשמע לשון הרע, הוצאת דיבה ורכילות. ואפשר גם עם האצבעות של הידיים לסגור את האוזניים, לא להקשיב. והאף, לא להריח, לא לכעוס, וגם לא להריח ריחות שהם לא נעימים דרך, עם הידיים לסגור את הנחיריים. והפה יש לו שני מחסומים, מה ייתן לך או מה יוסיף לך לשון רמייה? מחסום של שיניים ומחסום של בשר, מחסום של עצמות ומחסום של בשר, על מנת שלא נגיע, שנחשוב, סוף מעשה במחשבה תחילה, שנחשוב לפני שאנחנו מוצאים דבריות, אמת, שנחשוב לפני שאנחנו מוצאים את המילים מן הפה. ואם כעסנו, ואם חס ושלום אמרנו דבר לא במקום, אז צריך מיד לתקן את זה. מיד ללכת ולתקן את זה, בנות יקרות, לא לחכות עם זה. ואומרים חז"ל, מתי אדם חוטא? אין אדם חוטא, אלא אם נכנסה בו רוח שטות. ואיך אנחנו יודעים? לכן, זה השופטים והשוטרים שיש לנו בפנים, בג' ראשונות, שזה נמצא בראש. אז אלה שופטים ושוטרים שיש להם את השערים שסוגרים אותם בכדי שלא ניפול בחטא. ולכן, מה זאת אומרת שופטים ושוטרים? אם שמנו שופטים ושוטרים, ובשביל זה באנו לעולם הזה, לעשות תיקון בן אדם לחברו, כי אפילו יום הכיפורים לא מחפר על עבירות שבן אדם לחברו. אז אם לא שמנו שופטים ושוטרים, אז מה קורה לשופטים ולשוטרים שיש לנו בפנים? אז מהשופטים נוריד את הפה, ומהשוטרים נוריד את הרש, ומה נשאר? שוטים. לכן אין אדם חוטא, אלא אם נכנסה ברוח שטות. לכן, בנות יקרות, אנחנו צריכים לזכור בעזרת השם, להשתמש בשערים שיש לנו על מנת שלא נגיע לידי מידע, ונעשה רצונו של הקדוש ברוך הוא כרצונו. ואנחנו עכשיו הולכים, כתוב באהבת חיים, כל מה שאנחנו נעשה בעזרת השם זה דרך הגמרא, מסכת נדרים בגמרא בעזרת השם ומסכת ברכות, ואנחנו הולכים לאהבת חיים, ואנחנו גם נעשה בני ציון בשם רבי פנחס פרידמן, שהוא גם בשם האריזל בסייעתא דשמיא, ואת כל זה אנחנו נחבר ביחד בעזרת השם. וגם במלכותי אמרים פרק י"ב של בעל התניא אדמו"ר הזקן עליהם השלום זכותם תגן עלינו. אז בואו אנחנו מתחילים פרשת שופטים, אהבת חיים, וכתוב כאן, זה לקוח ממסכת בבא מציע, כתוב את התנה שניים אוחזים בטלית. זה אומר אני מצאתיה וזה אומר אני מצאתיה. אז שניים רבים על הטלית, זה אומר אני מצאתיה וזה אומר אני מצאתיה. מה זה השניים שאוחזים בטלית? מה זאת הטלית? הטלית זה האדם. בנות יקרות, ושניים אוחזים ביצר הטוב ויצר רע, וכל אחד רוצה להיות השליט על אותו אדם. היצר הטוב והיצר רע, שניים רבים על, וכל המלחמה זה בתוכנו. כל המלחמה, להקשיב ליצר הטוב או להקשיב לא עלינו ליצר הרע. ולכן בנות יקרות, אם אנחנו מקשיבים ליצר רע, אז אין לנו שופטים ושוטרים, כי אז אנחנו מורידים את הפה מהשופטים, מורידים את הרש מהשוטרים, ונשאר שוטים.
הפכנו להיות שוטים. ולכן, בנות יקרות, מאוד חשוב בעזרת השם, שאנחנו נשתמש בשוטרים, בשופטים ובשוטרים. ואנחנו יודעים שבראש השנה נפתחים שלושה ספרים. ספר החיים, ספר המתים וספר הבינוניים. לספר החיים מיד הצדיקים נכתבים. ספר המתים מיד הרשעים נכתבים. והבינוניים שיש להם גם מצוות וגם לא מצוות, גם ששמעו לקדוש ברוך הוא וגם מעדו ולא שמעו, הם הבינוניים, הם נמצאים באמצע. ולכן הרשעים יצר הרע שופטם, כי הם בשליטה של יצר הרע. והצדיקים יצר הטוב שופטם. והבינוניים, היצר הטוב והיצר הרע שופטים אותם, כי הם נמצאים באמצע, במוזניים הם נמצאים באמצע. אז בואו נלך בעזרת השם ובואו נסתכל. למה זה דומה? אומר על זה בעל התניא, בפרק י"ב בליקוטי אמרים, אומר שזה דומה לעיר קטנה. אז אנחנו עכשיו נלך לקהלת. קהלת פרק ט', פסוק י"ד וט"ו. וכתוב כך, עיר קטנה ואנשים במעט, ובא אליה מלך גדול. תראו איזה סיפור מספר לנו שלמה המלך. שלמה המלך כתב את קהלת, כתב את משלי וכתב את שיר השירים. ולכן קהלת כתוב, עיר קטנה ואנשים במעט, ובא אליה מלך גדול וסבב אותה ובנה עליה מצודים גדולים. ומצא בה איש מסכן חכם, ומילט הוא את העיר בחוכמתו ואמר, ומילט הוא את העיר בחוכמתו, ואדם לא זכר את האיש המסכן ההוא. אז בואו נסתכל, עיר קטנה, אנחנו הולכים עכשיו, בואו אנחנו נלך עכשיו, ננסה את זה לפי גמרא. אנחנו הולכים למסכת נדרים בגמרא, דף למד ב' עמוד ב', וכתוב כך, ואנחנו נתחיל מאברהם אבינו, בסייעתא דשמיא. וכתוב כך, בר אבא כתיב אברהם. זאת אומרת שבתחילה השם של אברהם אבינו היה אברהם בלי ההי. א' בסייעתא דשמיא זה אחד, בגימטריה זה אחד. ב' זה 2, ר' זה 200 ומ' זה 40. ביחד זה 243. וכתיב אברהם, אז כתוב, ואחר כך הקדוש ברוך הוא הוסיף לו ה' לאברהם, והוא נקרא אברהם. מעכשיו לא קוראים לו אברהם, שהוא... אלא קוראים לו אברהם עם ה'. בתחילה המליכו הקדוש ברוך הוא על 243 איברים. אז כמו שאמרנו, אברהם בלי ה' זה 243. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא המליך את אברהם על 243 איברים בגוף. ואנחנו יודעים שיש 248 איברים, ואחר כך הוסיף לו לבסוף המליכו על 248 איברים. איך הוסיף ל-243 לאברהם הוסיף את ההי, שבגימטריה זה 5, אז 243 ועוד 5 זה 248, וזה כן המליך אותו הקדוש ברוך הוא על כל 248 איברים. למה? כי יש לנו 200 רמ"ח איברים כנגד רמ"ח מצוות עשה. רמ"ח זה 248, ר' זה 200, מ' זה 40, ח' זה 8, 248 מצוות עשה שהקדוש ברוך הוא בסייעתא דשמיא ציווה אותנו לעשות כנגד שמו של אברהם אבינו. אז הוא המליך אותו על 248 איברים. למה? בכדי לתת לנו את הכוח לכל הילדים שלו לעשות את כל מצוות רמ"ח מצוות עשה. אז לכן אנחנו רואים בסייעתא דשמיא, ומה הם החמשת האיברים שהוסיף לאברהם אבינו שיהיה לו, שהוא יהיה שליט עליהם. אומרת על זה הגמרא, אלו הן שתי עיניים ושתי אוזניים וראש הגבייה. ראש הגבייה זה הברית מילה. איך קיבל עליו את, איך בעצם קיבל עליו אברהם אבינו גם את ראש הגבייה, שזה ברית המילה? על ידי זה שעשה מצווה עם הברית ועשה ברית מילה. על ידי זה קיבל שליטה גם על הברית. כי יש לגבר שני ראשים, יש את הראש ויש לו את ראש הגבייה. ולכן מאוד קשה להשתלט על ראש הגבייה, אבל מאחר ועשה ברית מילה והוריד ממנה את העורלה, זאת אומרת מל ופרה, ועשה מציצה ועשו מציצה של אדם, לקחת את החלק של הנחש, על ידי זה מתלבש בראש הגבייה השם של הקדוש ברוך הוא, שזה כל ושדי.
ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ולכן מפה שתי עיניים זה שתיים, שני אוזניים זה ארבע, ועוד ראש הגבייה זה חמש. זה ה' שהוסיפו לאברהם, מאברהם הפך להיות אברהם, וכאן הוא קיבל שליטה על כל רמח איברים. מפה אנחנו ממשיכים, ואמר רמי בר אבא, מה ידכתיב, למה, מה כתוב, מה זאת אומרת כתוב, עיר קטנה ואנשים בה מעט. אז עיר קטנה זה הגוף, עיר קטנה זה המשל, הנמשל זה הגוף, גוף האדם. ואנשים בה מעט, אלו האיברים, 248 איברים. ובא אליה מלך גדול וסבב אותה. זה יצר הרע. אדם נולד, התינוק מגיע לעולם עם יצר הרע. כשהוא במאימו, יש נר דולק מעליו, נר רוחני מעליו, ומלאכים מלמדים אותו את כל התורה. איך שהוא בא לעולם, נותן לו מכה קטנה על השפתיים, בכדי שישכח את מה שהוא למד, היצר הרע. עכשיו, מה התפקיד שלנו? זה לזכור את מה שלמדנו, את כל התורה שלמדנו, במאי ימינו, ובסייעת הדשמר, להודיע את שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. שהוא המלך. ולכן בנות יקרות אנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא בעולם. ולכן כתוב ואנשים במעט אלו איברים. ובא אליה מלך גדול וסבב אותה, זה יצר הרע. ובנה עליה מצודים וחרמים, גרם לאדם לחטוא וגרם עליו קליפות, מצודים וחרמים. ואלו אבונות. הוא מצא באיש מסכן וחכם, זה יצר הטוב, האיש המסכן והחכם הוא יצר הטוב. ומילאתו את העיר בחוכמתו, זאת תשובה ומעשים טובים. זאת אומרת, איך בא יצר הטוב לייעץ לאדם לעשות תשובה ולעשות רצונו של הקדוש ברוך הוא? אז זה האיש החכם המסכן. ואז כתוב, הוא מצא באיש מסכן וחכם, זה יצר טוב, ומילט הוא את העיר בחוכמתו, זאת תשובה ומעשים טובים. ואדם לא זכר את האיש המסכן, ההוא, הוא לא זוכר את היצר הטוב, שבשעת יצר הרע, לד דמתחר ליצר הטוב. זאת אומרת שבשעה ששולט עליו היצר הרע, הוא לא זוכר את יצר הטוב. למה? כי היצר הרע הוא מאש. על זה נאמר במסכת קידושין, כלומר בגמרא, מסכת קידושין, דף למד, עמוד ב', כך הקדוש ברוך הוא אמר לישראל, בניי, בראתי יצר הרע. איך אנחנו יודעים שהוא ברא יצר הרע? אנחנו אומרים לישעיהו, פרק ממהי, פסוק ז', כתוב, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא רע. אני השם עושה כל אלה. זאת אומרת, השם ברא את הרע, את יצר הרע. אז אומר הקדוש ברוך הוא, כך הקדוש ברוך הוא אמר לישראל, בניי בראתי יצר הרע, ובראתי לא תורה תבלין. ואם אתם עוסקים בתורה, אין אתם נמסרים בידו. למה? כי יצר הרע הוא מאש, אנחנו לא יכולים עליו. אבל בדרך שאדם רוצה ללך בה, מוליכין אותו בה. אבל אם אנחנו רוצים להתגבר עליו, אז השם מוליך אותנו באותה דרך, השם עוזר לנו, הוא נותן לנו בסייעתא דשמיא לעשות תשובה. ולכן בנות יקרות כתוב, שבשעה שהיצר הרע משתלט על האדם, אז אנחנו לא זוכרים את היצר הטוב, את האיש המסכן החכם, שהציל את העיר, שהציל, מי זאת העיר? זה הגוף. משל, הנמשל זה הגוף. והגוף, בסייעתא דשמיא, זה הלבוש לנשמה, כי בנשמה יש רמ"ח איברים ושס"ה גידים, ובגוף יש רמ"ח איברים ושס"ה גידים. וכל זה רמ"ח איברים כנגד רמ"ח מצוות עשה, ושס"ה גידים כנגד שס"ה מצוות לא תעשה. אז ששולט היצר הרע בגוף, אז לא זוכרים את האיש המסכן והחכם, שמילט את העיר בחוכמתו, שזה תשובה ומעשים טובים, וזה הזמן, כי המלך נמצא בשדה, וכל 13 המידות י"ג מידות נמצאים סביבנו. ולכן, בכדי להפעיל אותם, אנחנו צריכים לשמוע על היצר הטוב ולעשות תשובה. זה הזמן, אריה שעד מי לא יירא. ולכן אנחנו שומעים את השופר, יש מנהג בחודש אלול לשמוע את השופר בסוף, בסיום שחרית,
שומעים את השופר, מה זה שופר? שופר זה אותיות שפרו, שפרו מעשיכם, שפרו מידותיכם, את המידות שאנחנו צריכים לשפר, זה המטרה של תקיעה בשופר, שזה יעבור דרך כל המחסורים, דרך כל הקליפות שיצר לנו יצר, דרך המעשים הלא טובים שלנו, דרך זה ששמענו לו ולא שמענו ליצר הטוב, ללכת בדרכו של הקדוש ברוך הוא. ואז ממשיך קהלת בסייעתא דשמיא, וכתוב קהלת פרק ז' פסוק י"ט, החוכמה תעוז לחכם מעשרה שליטים. זאת אומרת, החוכמה היא יותר חזקה מעשרת השליטים שיש לאדם בגוף. החוכמה תעוז לחכם, זאת תשובה ומעשים טובים. מעשרה שליטים, איזה שליטים? זה עשרה איברים שנמצאים בגוף. ומה עם העשרה השליטים שנמצאים בגוף? שתי עיניים, שתי אוזניים, זה ארבע. שתי ידיים, זה שש. שתי רגליים, זה שמונה. הפה, זה תשע. והברית, ברית מילה, זה עשר. אלה עשרה שליטים. אז אומר על זה המהר"ל בחסדי אגדות, הוא אומר כך בסייעתא דשמיא, שחמישה איברים שהם העליונים, שזה בעצם שתי עיניים, שתי אוזניים והפה, הם ברמה יותר גבוהה מחמישה איברים שהם איברי המעשה, שזה שתי ידיים, שתי רגליים והברית. אז זה חמישה כנגד חמישה, אבל הוא אומר, השליטים על השליטים זה הפה והברית, שאין להם זוג. כי שתי עיניים ושתי אוזניים, לכל אחד יש זוג, לכל עין יש זוג, לכל אוזן יש זוג. שתי ידיים, לכל אחד יש זוג. שתי רגליים, לכל אחד יש זוג. אבל הפה והברית, אין להם זוג. לכן מכוון ברית הלשון לברית המאור. ברית המאור זה הברית. זה ברית מילה. הם מכוונים אחד כנגד השני. הפה מוציא החוצה וברית המאור מוציא החוצה. אז בעזרת השם יכול להוציא הפה להפיק מרגליות, דברי תורה, דברי קדושה, חיזוק ועידוד, אמונה וביטחון בעזרת השם, למצוא זכות בעזרת השם. וכמו כן, ברית המאור תוציא כשנמצא, כשהבעל עם אשתו, ובסייעתא דשמיא, על מנת להפרות אותה ולהביא זרע בר קיימא לעולם, בקדושה ובטהרה. אבל לעומת זאת גם יכול להיות זרע לבטלה, ויכולה להיות לשון הרע, רכילות והוצאת דיבה. אז זאת אומרת שהם מכוונים אחד כנגד השני, כי הם מוציאים החוצה. ולכן אומר המהר"ל שהם... הם השליטים שבשליטים. הם למה? כי מאחר ובסייעתא דשמיא, כשהפה מדבר, האוזן שומעת, והאוזן זה מיקרופון לכל האיברים. על זה אומר האריז"ל, זכותו תגן עלינו, שיש שלושה כוחות רוחניים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו אותם, והן מחשבה, רצון ומעשה. מחשבה, רצון ומעשה. ויש לנו, אנחנו יודעים שיש... הקדוש ברוך הוא ברא ארבע עולמות, אצילות, בריאה, יצירה ועשייה. ואצילות זה בעולמות עליונים, בריאה כנגד הצדיקים, ויצירה כנגד המלאכים, ועשייה זה העולם הזה, עולם העשייה, בסייעתא דשמיא. ואת העשייה אנחנו עושים עם עברי העשייה בעזרת השם. ולכן המחשבה מכוונת כנגד עולם הבריאה. והרצון מכוון כנגד עולם היצירה, והמעשה כנגד עולם העשייה. אנחנו חוזרים בסייעתא דשמיא, אמרנו שחודש אלול מכוון בתוך הפסוק הראשון, בתוך הפסוק הראשון של פרשת שופטים, וכתוב שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, אשר השם אלוקיך נותן לך, לך לשבטיך, ושפטו את ראשי תיבות אלול. ואלול זה החודש האחרון, כתוב במסכת כתובות דף נון זין, כתוב נותנים לבתונה 12 חודש, כלומר הסוף מכיל את כל מה שהיה לפניו. חודש אלול יש לנו אפשרות לתקן את כל מה שעשינו בכל ה-12 חודשים. וכתוב ל-30 יום, 30 יום בשנה נחשבים כשנה, שזה ה-30 יום של חודש אלול נחשבים כשנה במסכת ראש השנה דף י'. ולכן בנות יקרות בסייעתא דשמיא, סוף מעשה, סוף זה חודש אלול, מעשה במחשבה תחילה. הכל מתחיל בהתחלה, במחשבה. ומה זה מעשה? מעשה זה ראשי תיבות של מוח שליט על הלב. מחשבה בגימטריה אומר כיסא רחמים זה שנה. ולכן בנות יקרות,
ולכן בנות יקרות בסייעתא דשמיא, אנחנו רואים שאנחנו, אומר אריזלי, שלושה כוחות רוחניים שמפעילים את האדם, שזה מחשבה, רצון ומעשה. מחולק לשלושה חלקים. כנגד זה אומר אריזל, יש חלקים של הנשמה. ולכן יש חמישה חלקים עיקרים של הנשמה. יש יחידה וחיה. חיה זה נשמה בנשמה. יחידה וחיה. יחידה וחיה זה תחת כיסא הכבוד. ואחר כך שלושה חלקים שנמצאים סביבנו. זאת אומרת, רוח נשמה, ונפש. שהנשמה זה מרכבה לרוח. הרוח והנפש זה מרכבה, סליחה, הנפש זה מרכבה לרוח. זה החלק התחתון של הנשמה. ורוח זה חלק גבוה יותר מהחלק של הנשמה, של הנפש. ומעל זה הם שניהם הופכים להיות מרכבה, הרוח והנפש הופכים להיות מרכבה לנשמה. איפה המקום של הנשמה? המקום של הנשמה הוא בעיקר במוח. אבל היא מתלבשת על כל הגוף, אבל בעיקר המקום הוא מתמקדת במוח. הרוח נמצאת בלב. היא נמצאת על, מתפרסת על כל הגוף, אבל עיקר המקום של הרוח זה בלב. והנפש זה בכבד. הכבד מנקה את הדם, והיא נמצאת, הנפש, הנפש היא הדם, היא נמצאת בתוך הדם, ואנחנו רואים את זה פרשת ראה, ולכן אסור לנו לאכול דם, כי הנפש נמצאת בדם, והיא נותנת את הכוח בכל עברי המעשה לעשות מעשה. וברגע שאדם מדבר, האוזן שומעת, האוזן היא מיקרופון לכל האיברים של הגוף, אחרי שהגוף שמע, את מה שהפה הוציא, את המחשבה שהפה הוציא, כי ברגע שיש מחשבה לאדם, האיברים עוד לא שומעים את המחשבה. רק השם יודע את המחשבה של האדם. אבל ברגע שהוצאנו אותה מהפה, האיברים שמעו דרך האוזן שהיא מיקרופון לכל האיברים, ואז מגיעים לידי מעשה. אז אנחנו רואים שבסייעתא דשמיא, הנשמה נמצאת במוח, והרוח נמצא בלב, והנפש נמצאת בדם, כלומר הכבד. אנחנו חוזרים בחזרה לפרשת שופטים, וכתוב שם, שום תשים עליך מלך. השום תשים עליך מלך בסייעתא דשמיא, כשהגיע משיח ויהיה מלך על עם ישראל ועל כל העולם כולו, במהרה בימינו, ברחמים בואים בברא בימינו אמן. ושתדעו בנות יקרות, מה זה מלך? מלך גם בבחינת הסודות של התורה, מלך, הכוונה בראשי תיבות למוח, לב וכבד. ואמרנו, סוף מעשה במחשבה תחילה, מעשה בראשי תיבות זה מוח שליט על הלב. וזה מגיע משלושת החלקים של הנשמה, משלושת הכוחות הרוחניים, שזה מחשבה, רצון ומעשה. ולכן המחשבה, הנשמה נמצאת במוח, איפה שנמצאת המחשבה. ובלב נמצאת הרוח, איפה שנמצא הרצון. והנפש נמצאת בדם, בכבד, שמנקה את הדם ומסתובבת בתוך הדם, ואיפה שנמצא המעשה. היא מתנת כוח לעברי המעשה לעשות את המעשה. ולכן בנות יקרות בסייעתא דשמיא, בואו נסתכל, מה זה מלך? מם זה מוח, למד זה לב, וחף זה כבד, שזה בעצם האדם. ולכן זה נקרא מלך. ולכן מוח שליט על הלב, שזה ראשי תיבות של מעשה, סוף מעשה במחשבה תחילה. זה הזמן שהמוח שלנו ישלוט על הלב וישלוט על הדם, בכדי שאנחנו נעשה רצונו של הקדוש ברוך הוא. ומה זאת אומרת? אומר אריזל כך, הנשמה כולה רוצה לעשות, היא נמצאת במוח, היא רוצה לעשות רק רצונו של הקדוש ברוך הוא. שם נמצאת המחשבה. היא קדושה והיא רוצה להיות מחוברת אך ורק לקדוש ברוך הוא. הנפש היא נפש בהמית, היא נקראת, מדוע היא נקראת נפש בהמית? כי היא בדם, והדם זורם, ואנחנו רוצה את כל התענוגות של העולם הזה. אומר הזה הרמב״ם, אנחנו חייבים, רבי משה בן מימון, זכותות הגן עלינו, שאנחנו חייבים את הנפש. למה חייבים אותה? בגלל שאם לא היה את הנפש שנמצאת בדם ורוצה את התענוגות של העולם הזה, לא היינו בונים דירה בתחתונים לקדוש ברוך הוא. כי בגלל הנפש הבהמית אנחנו רוצים להתחתן, רוצים להביא ילדים ובונים בית בסייעתא דשמיא, קונים בית, יוצרים דירה לקדוש ברוך הוא, מעלים ברוחניות את הגשמיות למקום רוחני. אם לא היה את הנפש הבהמית לא היינו יכולים לעשות את זה.
אבל צריך להשתלט עליה ולהשתמש בכל הגשמיות בשביל הקדוש ברוך הוא. להשתמש באוכל, להגיד לקדוש ברוך הוא לפני שאנחנו, זאת אומרת, להגיד ברכה על מנת לאכול, אנחנו אוכלים על מנת לברך, ולא מברכים על מנת לאכול. זאת אומרת שאנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, רבנו שם, אני רוצה לאכול, שיהיה לי כוח לעבוד אותך, בקדושה וטהרה בעזרת השם. ולכן בעזרת, אז ברגע שאנחנו אומרים את זה, אשר נותן לנו סייעתא דשמיא, שכל האוכל בעזרת השם יהיה בשביל לתת לנו כוח רוחני לעבוד את הקדוש ברוך הוא. ואז אומרים ברכה לפני האוכל, ואומרים ברכה אחרונה אחרי האוכל, בסייעתא דשמיא. זאת אומרת, משתמשים בכל דבר גשמי פה לכבודו של הקדוש ברוך הוא. קונים בית על מנת בעזרת השם לשים מזוזה, לעשות חנוכת הבית בעזרת השם, לעשות הפרשת חלה בתוך הבית, מצוות בתוך הבית, שיעורי תורה בתוך הבית, כל מה שאנחנו עושים בסייעתא, להביא ילדים על מנת שגם הם ילכו בדרך השם. אז זאת אומרת שאנחנו משתמשים בגשמיות, להעלות אותה לרוחניות, לעשות דירה לקדוש ברוך הוא בתחתונים, זאת הייתה כל המטרה של הקדוש ברוך הוא כשהוא ברא את העולם הזה. ולכן הוא אמר, זה בחירה שלנו, אנחנו הולכים לפרשת ראה, ראה אנוכי נותן לפניכם ברכה וכללה, זאת אומרת שאתם יכולים לבחור או לעשות את רצוני או לא לעשות את רצוני, בחרנו לעשות את רצונו של הקדוש ברוך הוא, זה ברכה. בחרנו לא לעשות, זה כללה לא עלינו. אז לכן, בנות יקרות, אנחנו רואים שיש את הנפש הבהמית, היא נקראת בהמית, כי יש לה שאיפה לכל מה שיש בעולם הזה. ואז יש את כף המוזניים. וכף המוזניים זה הרצון. אמרנו מחשבה, רצון ומעשה. ואמרנו, במחשבה שם נמצאת הנשמה, שזה במוח. והמעשה זה נפש הבהמית שנמצאת בתוך הדם, בכבד. והרצון שזה כף המוזניים בסייעתא דשמיא שכתוב, אומרים חז"ל, אין דבר שעומד בפני הרצון, הרצון נמצא בלב. מדוע? אומר על זה בעל התניא שמשכנו דרך האריז"ל, בשם האריז"ל, שמשכנו של היצר הטוב הוא בצד ימין של הלב, ומשכנו של היצר הרע זה בצד שמאל של הלב. למה? כי בשמאל זורם הדם ובימין יש את הרוח. ולכן אנחנו רואים פה יש את המלחמה, כי זה כף המוזניים, כי גם היצר הטוב וגם היצר הרע נמצאים שם איפה שהרוח נמצאת, שזה בלב. ולכן שניים אוחזין בתלית, כתוב במציאה, שניים אוחזים בתלית, זה אומר אני מצאתיה, וזה אומר אני מצאתיה, שניהם מייעצים, והכל תלוי בנו, למי אנחנו נקשיב בסייעתא דשמיא, ליצר הטוב או ליצר הרע, זה תלוי במה שאנחנו נבחר. ואם אנחנו בוחרים ביצר הטוב, אז מה אנחנו גורמים? אנחנו גורמים שמוח שליט על הלב, שליט על על הדם, זאת אומרת שליט על הנפש. זאת אומרת שהנשמה תשלוט בלב ותשלוט על הרוח ותשלוט על הנפש, ועל ידי זה כל הגוף עושה רצונו של הקדוש ברוך הוא. אבל אם חלילה וחס זה מתהפך, אז אנחנו הופכים, שומעים ליצר הרע, ואז לא עלינו, יוצרים קליפות סביבנו. אז בואו נלך למסכת ברכות, דף ה' עמוד א', וכתוב כך, אמר רבי לוי בר חמה, אמר רבי שמעון בן לקיש, לעולם ירגיז אדם את יצר הטוב על יצר הרע, שנאמר רגזו ואל תחטאו. כתוב בתהילים פרק ז' פסוק י"ב, רגזו ואל תחטאו. זאת אומרת להרגיז את יצר הטוב על היצר הרע. איך אפשר להרגיז את יצר הטוב על יצר הרע? על ידי זה תשימו לב. כתוב, בהמשך כתוב כך, שנאמר רגזו ואל תחטאו, אם ניצחו מוטב ואם לאו, אנחנו עוד נמשיך מה יעשה, אבל אנחנו הולכים למסכת ברכות דף זין, ושם כתוב בנות יקרות, באל זועם בכל יום, וכמה זעמו, דף זין עמוד א', אז כתוב באל זועם בכל יום, זה מסכת ברכות, אז יש זעם לקדוש ברוך הוא, ובכל יום הוא זועם, וכמה זעמו זה רגע. איך אנחנו יודעים? כי כתוב בפרק ז' בתהילים י"ב, ואל זועם בכל יום, כמה זעם שלו רגע.
ויש גם ממש calculation, יש חישוב לכמה הזן של הקדוש ברוך הוא, וזה ממש על, על פית של, על פית של, של השנייה, של הרגע הזה. ויש פה את החישוב. ומי כן ידע מתי הקדוש ברוך הוא זוהם? בלעם ידע. אבל בואו קודם כל נתחיל מדוע הקדוש ברוך הוא זוהם. אז הזעם של הקדוש ברוך הוא זה זעם דקדושה. זאת אומרת שהוא מביא לעולם, זה, כי אף בריאה בעולם לא יכולה להתקיים, אילולי הקדוש ברוך הוא נותן לה את האנרגיה, את הקיום, את החיים. כל מה שאנחנו רואים סביבנו, הכל קיים רק בזכות הקדוש ברוך הוא. כל המשוואה של העולם הזה, בלי הקדוש ברוך הוא, הכל חוזר לתור ובור. אין כלום. אז הקדוש ברוך הוא נותן את החיות לעולם הזה. ועכשיו הזעם של הקדוש ברוך הוא זה זעם דקדושה. ומה זאת אומרת זעם דקדושה? כי הקדוש ברוך הוא כתוב כאן, כתוב, ואל זוהם בכל יום, וכמה זעמו רגע. למה? כי צריך, צריך להכעיס, צריך להכעיס את, את יצר הטוב על יצר הרע, על מנת שאנחנו נוכל לעשות רצונו של הקדוש ברוך הוא. אז ברגע שהשם מביא זעם דקדושה מביא לעולם, אז יש בכוח יצר הרע יש בכוח יצר הטוב להתגבר על יצר הרע. אז יש זעם של היצר הטוב על יצר הרע, וכך הוא משתק את יצר הרע, וכך אדם הולך בדרכו של הקדוש ברוך הוא. תזכרו שבזמנו של, אנחנו חוזרים בחזרה לחומש במדבר, פרשת בלק, בזמן של פרשת בלק לא היה זעם בעולם של הקדוש ברוך הוא, כי כתוב כך, במיכה פרק ו' פסוק ה', כתוב כך, עמי, סחור נא מה יעץ בלק מלך מואב, ותזכרו זה אחד מעשרת הזכירות, מה יעץ בלק מלך מואב, ומה ענה אותו בלעם בן באור מן השמיים עד מן השיטים עד הגלגל, למען דעת צדקות השם. ומה אמר לו בלעם, מה אמר בלעם לבלק? מה אקוב לא כבוא אל, ומה אזעום לא זעם השם. זאת אומרת שלא היה זעם בעולם בזמן שבלעם הלך לקלל, לא עלינו, רצה לקלל את, לא עלינו את עם ישראל. אז לא היה זעם, והקדוש ברוך הוא גרם לו לברך. אז בואו נסתכל. מה אומר התוספות? אז זה דבר מאוד גדול, אבל תדעו לכם שהיא בגלל שלא היה זעם בעולם באותו זמן, זעם דקדושה שהביא הקדוש ברוך הוא, וזה למה? כי בלעם הוא היחיד שידע לכוון. כתוב כאן במסכת ברכות דף ה', דף ז', סליחה, ממשיך ש... ואין כל בריאה יכולה לכוון אותה שעה חוץ מבלעם הרשע. הוא ידע בדיוק מתי הרגע שהשם זוהם, מתי יש זעם דקדושה. ולמה כתוב ביודע דעת עליון? זאת אומרת, הוא ידע בדיוק מתי אותו זמן. אז מה הוא רצה? הוא שואל התוספות, מה רצה? זה זמן כל כך קצר, מה הוא יכול להגיד באותו זמן? אז אומר התוספות, במקום שיהיה סום תשים עליך מלך, שיהיה מלך, שמוח שליט על הלב, בבחינת מלך, מוח שזה מם, שליט על הלב, לב שזה למד, וזה שליט על הכבד, שזה החף, מוח שליט על הלב, שזה מלך, שזה מוח, לב וכבד, מה הוא רצה לעשות? רק להגיד מילה אחת. באותה שנייה שזם בקדושה, להגיד כלם. אתם יכולים לתאר לעצמכם, פשוט להפוך את המילה מלך מהסוף להתחלה. זאת אומרת, את החף להפוך להיות עוד ראשונה, ואת הלמד עוד שנייה, ואת המם עוד שלישית, שזה קלם, שזה הכבד, שזה הנפש הבהמית, תשלוט על הלב, ושניהם ישלטו על הנשמה, בכדי שאדם יהיה כפוף ליצר הרע ולכל החיילים שלו, ולכל הגונדה של יצר הרע. לגרום לאדם לחטוא ולא לעשות רצונו של הקדוש ברוך הוא. אז זאת אומרת, תוספות, מה הוא רצה להגיד? קלן. והקדוש ברוך הוא הפכו, איך אנחנו יודעים את זה? כי הקדוש ברוך הוא גרם לו להגיד ברכה, הוא תרועת מלך בו. לגרם לו להפוך את זה בחזרה למלך, הוא תרועת מלך בו. איזה תרועה אנחנו שומעים עכשיו? תרועה של השופר. על מנת לפרוץ את כל הגדרות, את כל הקליפות של היצר הרע, בכדי שייכנס האור אין סוף של הקדוש ברוך הוא, שזה מתוך האור הגנוז של הקדוש ברוך הוא, שנוכל לעשות תשובה.
תדעו לכם שבראשית ברא הקדוש ברוך הוא את האור הגנוז, והוא ראה הקדוש ברוך הוא את האור הזה, אור כזה גדול שאפשר היה לראות בו מתחילת העולם עד סוף העולם. וראה שיהיו צדיקים, שיהיו רשעים בעולם, והם השתמשו בזה לא לטובה, לכן גנז את זה לצדיקים לעתיד לבוא. אבל הוא השאיר חלק קטן ממנו בתורה, חלק קטן בשמש, וחלק קטן בנרות של חנוכה. כשאנחנו מדליקים נרות של חנוכה, אנחנו רואים את, את הלהבה, בתוך זה גנוז חלק מהאור הגנוז. ולכן כל אדם שלומד תורה, אנוכי השם אלוקיך, אומר, הראשי תיבות של אנוכי, שאומר הקדוש ברוך הוא, אני שמתי את המהות שלי בתוך האותיות של התורה. כשאדם לומד תורה ונמצא בשיעור תורה, האותיות של הקדוש ברוך הוא שהכניס את המהות שלו בתוך האותיות הקדושות, אותיות הקודש, נכנסים בתוך הלב של האדם. ועל ידי זה הוא עוזר לאדם לעבוד אותו בסייעת הדשמיה. תראו כמה עזרה אנחנו צריכים מהקדוש ברוך הוא. עוזר בסייעת הדשמיה לעבוד אותו, ולכן בנות יקרות אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא גרם לו, במקום להגיד כלם, שהנפש הבהמית שנמצאת בכבד, זאת אומרת שנמצאת בדם, שרצה בלעם שישלוט על הלב, כלומר על הרוח שנמצאת בלב, ושניהם ישלטו על הנשמה שנמצאת במוח, ועל ידי זה האדם הופך להיות, במקום להיות, ראוי שאדם ידמה לקונו, במקום להיות אדם, שיהיה לו זכות להיקרא אדם, הוא יהפוך להיות בהמה בלבוש של אדם. למה? כי הנפש הבהמית שולטת בו, תרתי משמע, והוא עושה רצונו של הבהמה, של היצר הרע, ולכן רצה להפוך את זה, אבל הקדוש ברוך הוא גרם לו לומר, הוא תרועת מלך בו. ותדעו לכם שבגלל שלא היה זעם דקדושה, לא עמדו שבט שמעון שהיו קדושים, לא עמדו, הם שבט שמעון, הם דין הקשיה, הם היו קדושים, לא עמדו, לא יכלו להרגיז את היצר הטוב על היצר רע, כי לא היה זעם דקדושה בעולם באותו זמן, ונפלו עם בנות מואב בשיטים, עם בנות מואב ומדיין בשיטים. לא עלינו. זמרי בן סלור שהלך עם כוזבי בצור, כל מה שקרה בעקבות זה שלא היה זעם דקדושה בעולם. תראו כמה אנחנו צריכים את הקדוש ברוך הוא. בסייעת הדשמיא, אנחנו לא יכולים בלעדיו. מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. זה אין עוד מלבדו. וכל דוד רחמנא לטב אביד. ולכן בנות יקרות, אנחנו עוברים עוד פעם למסכת ברכות, דף ה' בסייעת הדשמיא. עמוד א', אנחנו ממשיכים, וכתוב אמר רבי שמעון בן לקיש, לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע. נכון, אמרנו שנאמר ירגזו, ריגזו ואל תחתאו, זה פרק ד' בתהילים. אם ניצחו מוטב, אבל אם לא ניצחו, זאת אומרת, אם הרגיז יצר הטוב על יצר הרע, וכל הגוף שומע על הנשמה, בבחינת מוח שליט על הלב, שליט על הנשמה, שליטה על הרוח ועל הנפש הבהמית. אבל אם לא הצליח, אם ניצחו מוטב, אבל אם לאו יעסוק בתורה, שנאמר, אמרו בלבבכם, ואם ניצחו מוטב, אם לאו יעשה קריאת שמע ויקבל על עצמו עול מלכות שמיים על משכבכם, שנאמר על משכבכם, אם הצליח מה טוב, אם ניצחו מוטב, אבל אם לא יזכור את יום המיטה, שנאמר בדום מוסלע. אז בנות יקרות, למה התורה, קריאת שמע ויום המיטה הם כנגד שלושת הכוחות הרוחניים שנתן הקדוש ברוך הוא לאדם כשהוא ברא אותו, המחשבה, הרצון והמעשה, שהם כנגד נשמה, שהנשמה נמצאת במחשבה, במוח, כנגד הרוח שנמצאת בלב, שזה לשון המאזניים, שיצר הטוב ויצר הרע, שניים אוחזים בטלית, עיר קטנה ואנשים במעט, זאת העיר הקטנה, שזה הגוף, שזה נמצא בלב, בסייעת הדשמיא, שיש יצר הטוב ויצר הרע, ובסייעת הדשמיא, ומעשה, שזה כנגד הכבד, כנגד אדם, שנמצא בו הנפש הבהמית, ולכן ילמד תורה, ישפיע על המוח, ברגע שהוא משפיע על המוח, על המחשבה, אז יש כוח לנשמה לשלוט על הרוח שנמצאת בלב, ועל הנפש הבהמית שנמצאת
בדם, שזה בבחינה, צום תשים עליך מלך, הוא מלך, סייעתא דשמיא. בני בכורי ישראל, ואז קריאת שמע, קריאת שמע זה לקבל עול מלכות שמיים לשלוט על הלב, ששם נמצא כף המאזניים, ולכן לשלוט על הלב שנמצאת ברוח, שיגבור היצר הטוב על היצר הרע, ואז כל הגוף שומע לנשמה שנמצאת במוח, ואנחנו בבחינת צום תשים עליך מלך. אבל אם זה לא עבד וזה לא עבד, שניהם לא עבדו, והיצר הרע עובד עליו מאוד קשה, אז ילך ויראה יזכור את יום המיטה, שבסופו של דבר הגוף זה הלבוש לנשמה, אנחנו זה הנשמה שנמצאת בתוך הגוף, כשהיא יוצאת מתוך הגוף יש לה לבוש רוחני, וכל המעשים הטובים והמצוות שעשינו והצדקה שעשינו, כל זה יוצר את חלוק הדרבנן, שזה הלבוש הרוחני שיש לאדם שהכין לעצמו. פה אנחנו עולם ההכנה לעולם האמיתי שבצד השני, אבל זה עולם הכי גדול, רק פה אפשר לתקן, במתים חופשי, אומר דוד המלך פרק פחד בתהילים, שם אי אפשר לעשות יותר כלום, רק פה אפשר לעשות, זה עולם המעשה. ולכן, בנות יקרות, יום המיטה יזכיר לנפש הבהמית שרוצה את כל הכיף בעולם הזה, שבסופו של דבר אנחנו יוצאים. אם אדם זוכר, אומר במסכת אבות פרק ג', אמר רבי עקביה בן עקביה בן מהללאל, אומר, הסתכל בשלושה דברים ואין אתה בא לידי עבירה, דע מאין באת ולאן אתה הולך ולפני מי אתה עתיד ייתן דין וחשבון, מאין באת מטיפה סרוחה, מטיפה של זרע וביצית, מאין באת מטיפה סרוחה, ולאן אתה הולך למקום של רימה ותולעה, תדעו לכם בנות יקרות, ולאן אתה הולך למקום של רימה ותולעה, של אפה רימה ותולעה. ולכן בנות יקרות נזכור שהגוף הולך, תדעו לכם, שהגוף נכנס וקוברים את האדם, התולעים מתחילים לאכול את העבר שהאדם חטא בו הכי הרבה. והמדענים היום חקרו והגיעו למסקנה שזה באמת ככה, ורוב הזמן זה הפה, זה הלשון. כי הרי עברי המעשה לא מגיעים לידי מעשה, עד שהפה לא מוציא את זה מהפה, והאוזניים שומעות וכל האיברים שומעים ויודעים, מגיעים, זה בבחינת הרצון, מגיעים לידי מעשה. ולפני מי אתה עתיד יתנין בחשבון? לפני מלך, מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. בנות יקרות, שנזכה להיות בסייעתא דשמיא בבחינת צום תשים עליך המלך, שנהיה מלך, מוח שליט על הלב בעזרת השם, שנזכה שהנשמה תשלוט על הלב ותשלוט בעזרת השם על הנפש, על הנפש הבהמית, ועל ידי זה נעשה רצונו של הקדוש ברוך הוא כרצונו בעזרת השם. אני רוצה לברך אותנו שנזכה בעזרת השם לקדם פני משיח צדקנו ברחמים אמורים במהרה בימינו אמן. אליהו נביא זכור לטוב לעולם יפרד אדם מחברו בדבר הלכה יחיד ברבים הלכה כרבים, תלינו בטוב ותקיצו בשואה ורחמים, בסייעתא דשמיא כתיבה וחתימה טובה לשנה טובה ומתוקה בגשמיות וברוחניות. אין עוד מלבדו. תודה השם. אין עוד מלבדו. תזכו למצוות בנות יקרות.